מדבר פרן מוזכר שבע פעמים בתנ"ך, בדרך כלל כשם כללי למדבריות חצי האי סיני וגם כשם כולל לשטחו של חצי האי סיני. שמו של המדבר מופיע בתנ"ך כאחד מהאתרים בו חנו בני ישראל בתקופת הנדודים במדבר. בספר בראשית מסופר כי לאחר שאברהם גרש את הגר וישמעאל, התיישב ישמעאל במדבר פרן. וישב במדבר פרן ותיקח לו עמו אישה מארץ מצרים. במהלך נדודי בני ישראל, במדבר מוזכר מדבר פרן כמקום בו חנו בני ישראל. עוד מסופר בספר במדבר כי, בני ישראל יצאו לדרכם אל מדבר פרן לאחר שמרים נרפאה מהצרעת. שנים עשר המרגלים אשר שלח משה יצאו לתור את הארץ ממדבר פרן. בסיפור נבל הכרמלי יוצא דוד לכיוון מדבר פרן. ייתכן כי המחבר המקראי מעוניין להדגיש כי דוד יצא מגבולות הארץ מיד עם היוודע דבר מותו של שמואל. יש הסוברים כי נוסח המסורה השתבש ואין זו אלא טעות כתיב של המחבר המקראי וזאת לפי גרסת תרגום השבעים בו מופיע הכתוב מדבר מעון.